וגם בסלון של נועה זה קודם כל משפחה, זה איזשהו בית לבוא וללמוד את היסודות, לעבוד בחול, לשאול שאלות, להתפתח, להתנסות. זה מקום לבוא ולעשות תהליך, זה מסע. קוראים לי נועה, אני מורה ליוגה דרמה ברוח איינגר, אני מטפלת פסיכודינמית בתנועה. עובדת במסגרת עבודה של גוף נפש, ואת העמקה ביניהם, כדי באמת לעזור לאנשים לעבור איזשהו תהליך ולשפר את התחומים שלהם. היוגה איינגר היא ממש הבסיס של כל שאר הגישות והאסכולות של היוגה, שממש עוזרת לנו להבין איך לעבוד נכון עם המבנה של השלד, איך לעמוד, ללכת, לשבת, לשכב. היוגה דרמה ברוח איינגר, זה קצת יותר מותאם לעולם המודרני, לחיים המשתנים שלנו. בתור מישהי שמתמודדת עם פיברומיאלגיה, שניסתה המון סוגי וענפי ספורט שונים, כל מה שעשיתי עצר אותי ופגע בי כי העבודה הייתה לא נכונה. אני כבר 8 שנים מתרגלת את השיטה ואת התורה הזאת, כי יש בה משהו שכל כך מלמד לנוע תוך הקשבה לגוף ותוך שמירה עליו וחיזוק שלו מבפנים החוצה. יש לנו רק גוף אחד לעבור איתה את העולם הזה, אז לא לעשות את זה הכי טוב שאנחנו יכולים. הסיבה ללמה אני מלמדת, זה התלמידים, זה הקשר איתם, זה התחושה של המשפחה ושל היחד הזה שיצרנו. לראות אנשים מצליחים ולראות את התהליך שאנשים עושים ולראות אנשים שמגיעים כמולים ויוצאים ישרים וזקופים. זה לא משנה כמה העולם בחיים מטלטלים והם יהיו כאלה. אנשים צריכים למצוא את הדרך שלהם לבטלת את עצמם ואת העוגן הזה שנותן להם תחושה של הביטחון והמסוגלות והיכולת, כי בתכלס הפתרונות נמצאים בפנים.